יקדש אחר שיהיה לילה ודאי. בלילה הראשונה יברך לשב בסוכה ואחר כך שהחיינו. כי ברכת שהחיינו עולה גם על הסוכה ועל קידוש יום טוב. כן, אנחנו יודעים שיש גזירה שווה בין חג הסוכות לחג המצות. פה כתוב ב-15 ופה כתוב ב-15, אז למדו חז"ל שיש דברים משותפים בין חג הסוכות לחג המצות. אחד הדברים, שכמו שצריך לאכול כזית מצה בליל פסח, אותו דבר צריך לאכול גם כזית פת בליל 15 בתשרי בסוכה. כן, אז זה אחד הדברים ששווה פסח לסוכות, שצריך להיות ב-15. דבר נוסף, כמו שאסור לאכול מצה לפני צאת הכוכבים, כן, כי לא כמו שאדם רוצה להתפלל פלג המנחה וכדומה לאכול מצה, אי אפשר, צריך לאכול דווקא בלילה, בלילה תאכלו מצות. אז עם אלה גם הפת של סוכה צריך לאכול את זה גם אחרי צאת הכוכבים. וכמו שאדם שלא אכל מצה והגיע חצות הלילה, אז לא יברך על אכילת מצה. למה? מכיוון שקורבן פסח זה עד חצות להלכה, וכל המצוות הוגשו לקורבן פסח, אז אחרי חצות לא יכול לברך על אכילת מצה. אותו דבר, גם כאן אדם שלא אכל פת בליל סוכות עד חצות, הוא צריך לברך לשב בסוכה, מכיוון שכל שבעת הימים אנחנו הולכים לשב בסוכה. אבל הוא לא יצא ידי חובה של אכילת פת בליל 15 בתשרי, מכיוון שעבר חצות הלילה. אז אם כן רואים, יש כמה דברים שדימו אותם חז"ל, פסח למצות. יש רצו לומר, כמו שמצה צריך לאכול את זה לבד, לא עם דבר אחר, אותו דבר, גם את הכזית פת שאתה אוכל בסוכות, גם תאכל את זה לבד. אבל זה לא מוסכם בפוסקים, אלא אדם יכול לאכול את הכזית פת גם עם סלטים וכדומה, העיקר שאוכל כזית פת בכדי אכילת פרס. אז כן, זה הדברים שהוקשו בין פסח לחג המצות, ושלא יבוא אדם ויאמר, כמו שצריך לאכול מצה בהסבה, אז גם צריך לאכול את הכזית פת בהסבה. לא, אין דבר כזה. למה שלמדו חז"ל שזה שווה סוכות לפסח, למדו, אבל שאר הדברים אינם שייכים ללמוד מה שלא למדו חז"ל. פסוק כתוב, למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי את בני ישראל. אומרים חז"ל שכל מקום שכתוב למען, צריך להבין את טעם המצווה. כמו שיש לנו פרשת ציצית, כי למען תזכרו ועשיתם כל מצוות השם, אז אדם שמתעטף בציצית צריך לדעת שהטעם של מצוות ציצית, למען תזכרו ועשיתם כל מצוותם. אותו דבר בתפילין כתוב, למען תהיה תורת השם בפיך, אז הוא צריך לדעת בשעה שהוא מקיים את מצוות תפילין, הטעם של המצווה. אותו דבר סוכות, כי למען ידעו דורותיכם, כן, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, אז מלא אדם שמקיים צריך לחשוב על טעם המצווה. פוסקים כתוב, אם אדם לא חושב על טעם המצווה, אז הוא יצא רק בדיעבד. לכתחילה צריך להבין את טעם המצווה, למה? מכיוון שנאמר למען. אז כל מקום שנאמר למען צריך להבין את טעם המצווה. לכן, כל לילה, שלפני שאדם נכנס לסוכה, יש במחזור לשם יהוד שאומרים, כדי שידע שהמצווה שהוא מקיים את הטעם של המצווה. לכן גם כתוב שכל פעם שאדם בא לאכול פת בסוכות, יאמר את הפסוק, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, כדי שיבין את טעם המצווה. אז לכן מאוד כדאי שאדם יאמר את התפילה הזו כל לילה ולילה לפני שהוא נכנס לסוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו.
אז לכן גם, כמו שאמרנו, שצריך לעשות קידוש ב... בליל סוכות, דווקא בצאת הכוכבים ולא לפני כן, וברכת שהיינו, אנחנו אומרים בסוף, יש לנו ברכת בורא פרי הגפן, אתה בהרתנו, לשב בסוכה ושהיינו. כדי שברכת שהיינו תחול גם על מצוות סוכה, וגם על עצם היום טוב של סוכות. הרי בכל יום טוב אנחנו מברכים שהיינו, כן? אז גם כאן צריך לברך יום טוב על הסוכה, וגם על היום טוב. אז לכן ברכת שהיינו, לברך אותה בסוף, אחרי לשב בסוכה, כדי שזה יפתור את שתי המצוות, גם של מצוות יום טוב, וגם את הישיבה בסוכה. לברך לשב בסוכה אנחנו מברכים דווקא באכילת פת, זאת אומרת דווקא אם אוכלים פת אז מברכים לשב בסוכה, אבל אדם שאוכל אפילו מזונות וכדומה אנחנו הספרדים לא מברכים לשב בסוכה, כן, לא מברכים לשב בסוכה אלא באכילת פת. יש דיון שכאשר יש קידוש, אז אנחנו מברכים לשב בסוכה בקידוש. השאלה היא, אדם ביום טוב בבוקר או בשבת בבוקר, הוא מתפלל נצח המה וכדומה, והדרך לעשות קידוש על מזונות, כי עד שאוכלים את החמין זה עוד כמה שעות. אז בדרך כלל גם יש הרבה מקומות, עושים את הקידוש בבית הכנסת, כן, ואוכלים מזונות. אז כאן יש ספק האם צריך לברך לשב בסוכה או לא. כי מצד אחד אתה אומר לי שלא מברכים לשב בסוכה, רק בפת. מצד שני אתה אומר לי שיש קידוש, אז מברכים לשב בסוכה. אז אם כן, יש פה קידוש בבוקר, בשבת בבוקר, אז אם כן, לכאורה היה צריך לברך לשב בסוכה. כיוון שהדבר הזה תלוי במחלוקת, אז ספק ברכות להקל, וגם בקידוש הזה של הבוקר אנחנו לא מברכים לשב בסוכה. יש מתעסדים שלא להיכנס לבעיה הזו ולא לעשות קידוש על מזונות. כן, לא לעשות קידוש על מזונות. למה? כי אתה נכנס למחלוקת אם צריך לברך או לא צריך לברך. אז לכן מקפידים שלא לעשות קידוש על מזונות. אבל אדם שכן עושה קידוש במזונות, אז הלכה למעשה אנחנו לא מברכים לשב בסוכה, רק באכילת פת. עכשיו, מתי צריכים לברך את ברכת לשב בסוכה? אז שיש קידוש, אין לנו בעיה, אנחנו מברכים לשב בסוכה בקידוש, כן? אומרים, אתה בהרתנו, כן? בורא פרי הגפן, אתה בהרתנו לשב בסוכה. כן? או בבוקר שאוכל סעודת שחרית, המין וכדומה, אז הוא עושה קידוש, אז מברכים לשב בסוכה. אבל בזמן שאין לנו קידוש ואדם אוכל פת, מתי יברך לשב בסוכה? אז גם בזה יש מחלוקת. יש אומרים לברך לשב בסוכה לפני ברכת המוציא, כן? ויש אומרים אחרי ברכת המוציא. אז יש עדות שמברכים לשב בסוכה אחרי ברכת המוציא, כגון המרוקאים, וזה מברכים לשב בסוכה אחר ברכת המוציא, וזה לא חשוב בפסק, כי אתה ברכת המוציא, כן, איך אתה עכשיו מברך לשב בסוכה, זה יכול להיות הפסק, אבל הלכה אנחנו אומרים שזה לא הפסק, ויש מברכים לשב בסוכה אחרי נטילת ידיים, לפני ברכת המוציא. אז כל אדם יעשה כמנהג אבותיו בזה, כי יש עדות שעושים ככה, גם מרן הביא את שתי השיטות הללו, כן, שאם לברך לשב בסוכה לפני ברכת המוציא או לא, אז כל אחד יעשה כמנהג אבותיו בזה. יש עניין, אנחנו יודעים שכל יום יש לנו שבעה אושפיזין, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד, כן? אלה האושפיזין שבאים לסוכה. אז יש כתוב שאדם צריך לתת סעודה כל לילה ולילה בשביל האושפיזין שבאים לסוכה. ודאי שהאושפיזין לא אוכלים,
אבל צריך לתת סעודה לעני, כל לילה ולילה צריך לתת סעודה לעני. היום גם זה קשה מאוד, אין עניים שיקבלו תבשיל. אם אדם יש לו דבר כזה שאני מוכן לקבל תבשיל, הדבר החשוב ביותר, כל לילה ישלח לו תבשיל, יגיד לו בלילה ראשונה זה חלק אברהם, שנייה אומר לזה חלק יצחק, וכן על זה הדרך. אבל היום... עוד שנייה. אז היום גם זה אין את האפשרות לקיים, את ה... לתת סעודה בכל לילה ולילה. שוב אני אומר, אם יש לאדם איזה שכן וכדומה שהוא יודע שיקבל ממנו את הסעודה, מה טוב ומה נעים שכל לילה ישלח לו סעודה. אז כמו שאנחנו אומרים, היום זה קשה. אז מה צריך לעשות? לתת כסף לצדקה, אלא אני מקבל צדקה ומקבל. אז עם אלה כל לילה יכול להגיד לו זה אברהם זה יצחק. אבל אם אדם קשה לו את זה לתת בכל לילה, אז יכול להגיד לה אני הנה תיקח לך 7 פעמים לפחות סעודה, זה 20 שקל לפחות, כן, ויקח 7 פעמים של 20 שקל ויאמר לה אני תנה יש לך פה 7, זה כנגד כל לילה אברהם יצחק יעקב משה ואהרון יוסף ודוד, כן. אז זה ייתן לו בפעם אחת בערב סוכות, יכול לתת את זה לעני ושבע פעמים, או ייתן את זה לגבי צדקה, כן, שהוא יודע שהוא נאמן ומחלק את זה לעניים, אז ילך מחר או בערב סוכות וכדומה, ייתן לגבי את הצדקה הזה 7 פעמים את הצדקה, והגבי צדקה יחלק את זה בכל יום ויום. מה? איך? לא, לא. אז זה מה שצריך לעשות בכל לילה ולילה. כן, יש לנו בחג הזה הרבה מצוות. מצוות סוכה, מצוות 4 המינים, כן? מצוות ושמחת בחגיך, כן? יש לנו נטילת לולב, שאדם ידע שהכתוב במדרש, במדרש כתוב, 2 עמדו לדין, ולא יודעים מי יצא זכאי, מי יצא זכאי בדין. אבל כשרואים שאחד מרים דגל, אז סימן שהוא יצא זכאי בדין. עם ישראל וגם אומות העולם היו בדין, אנחנו היינו אתמול בדין, כן? יום הכיפורים, יום הדין. השאלה אם יצאנו זכאים או לא, אז אנחנו מרימים דגל. מה מרימים דגל? לוקחים את הלולב ואומרים דידן נצח. זאת אומרת, אנחנו ניצחנו בדין ועם ישראל יצא זכאי בדין. אז הלולב זה המשך של הימים נוראים, שזה אנחנו מראים שעם ישראל היו בדין ויצאו זכאים בדין, והנה הראיה שהם לוקחים את הלולב ומכריזים דידן נצח. אז כדאי מאוד שאדם יקנה 4 המינים מהודרים, כן? כי זה חיבוב מצווה, כן? זה חיבוב מצווה. אנחנו אומרים בפרשה שנקרא בסוכות, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות תמרים וענף עץ אבות והרבה נחל, ושמחתם לפני השם אלוהיכם. ושואלים חז"ל, מה זה ולקחתם לכם ביום הראשון? הרי זה לא יום הראשון, זה 15 לחודש תשרי. היה צריך לומר, ולקחתם ב-15 לחודש, מה זה ולקחתם לכם ביום הראשון? אלא באו ודרשו חז"ל, ראשון לחשבון אבונות. מה זה ראשון לחשבון אבונות? עם ישראל חזרו בתשובה, כן? עמדו בדין, חזרו בתשובה, היה לנו ראש השנה, 10 ימי תשובה, יום הכיפורים, אז מי שלא הספיק בראש השנה, 10 ימי תשובה, יום הכיפורים, כן? חוזרים בתשובה. אז השאלה היא, האם התשובה שאנחנו חזרנו זה תשובה מהירה? או תשובה מאהבה. מה זה תשובה מהירה?
תשובה מהירה זה אנשים שמפחדים מהעונש, כמו שקראנו אתמול את ההפטרה של יונה הנביא, שמה אמר להם יונה הנביא? עוד 40 יום ננבה נהפכת, ואז הם פחדו, ואז עשו תענית, לבשו שקים והכל, אז זה תשובה מהירה. למה? מכיוון שפחדו, עוד 40 יום ננבה נהפכת, כן? הכל יהיה אפר ואפר, אז עשו תשובה. אז זה תשובה נקרא תשובה מהירה. עם ישראל עושים לא תשובה מהירה, אלא תשובה מאהבה. שהמעלה של תשובה מאהבה זה מהפך את הזדונות לזכויות, כן? כן? את הזדונות לזכויות. זה מה שאמר הנביא הושע, מה שקראנו בשבת תשובה. כן? שוב הישראל עד השם אלוהיך, כי כשלת באבוניך. אבון זה מזיד, וכישלון זה שוגג. אז זה תשובה מהירה שמהפכת זדונות לשגגות. כשלת באבוניך, האבון נהפך לכישלון. אבל קחו עמכם דברים ושובו אל השם, ואמרו לו, כה תישא אבון וכך טוב. אז עכשיו התשובה מאהבה, זה הופך להיות טוב. זה לא זדון שנהפך להיות שוגג, אלא זה זדון שכן, אמרו אליו, כה תישא אבון, שזה מזיד, וכך טוב, שהמזיד הזה נהפך להיות טוב, ונהפך לזכויות. אז מאיפה הראיה שעם ישראל חזרו בתשובה מאהבה? זה חג הסוכות מגלה את זה. שכמה עכשיו תראה פה קונים, ארבעת המינים, ובמחירים יקרים וכדומה, כל אחד מהדר ומהדר, בניית הסוכה, איזה נוי סוכה עושים והכל, אז זה מגלה שעם ישראל חזרו מתשובה מאהבה. אז בא הפסוק ואומר, לקחתם לכם ביום הראשון, ראשון לחשבון אבונות, עושים חשבון חדש, שמה? שכל האבונות נהפכים להיות זכויות. אז זהו, לקחתם לכם ביום הראשון, ראשון לחשבון אבונות, עושים חשבון חדש, שכל הזדונות נהפכים לזכויות. אז לכן הפסוק אומר, ולקחתם לכם ביום הראשון. אנחנו אומרים בתפילה, מלך עוזר ומושיע ומגן. אומר מלך זה ראש השנה, זה מלכויות, כן מלך. עוזר זה עשרת ימי תשובה, שהקדוש ברוך הוא עוזר לנו לחזור בתשובה, דרשו השם בהימצאו קראו ביותו קרוב, כן הקדוש ברוך הוא מחכה ורוצה שנחזור בתשובה ועוזר לנו, דרשו השם בהימצאו קראו אותו ביותו קרוב, אז זה עוזר. מושיע זה יום הכיפורים, לדוד השם אורי ואישי, אורי זה ראש השנה, אישי זה יום הכיפורים. אז אם כן מלך זה ראש השנה, עוזר זה עשרת ימי תשובה, ומושיע זה יום הכיפורים, ומגן. מה זה מגן? מגן זה חג הסוכות, שאנחנו, יש לנו הגנה, שאנחנו נכנסים לסוכה, כי יצפנני בסוכו, אז כן, הסוכה היא מגנת עלינו מכל הדברים הלא טובים, וגם שאדם צריך לדעת, שכל מה שהוא רכש בחודש אלול, בימים הנוראים, שזה לא ילך לאיבוד, אז הוא נכנס לסוכה, והסוכה היא מגן, היא שומרת את כל הדרגות הגבוהות שהאדם הגיע בימים הללו. אז זה מלך עוזר ומושיע ומגן, זה חג הסוכות, שזה אור מקיף בדברי רבנו הארי, כי זה מקיף, זה דבר גדול מאוד, שהאדם נמצא בסוכה ומוגן, כי יצפנני בסוכו ומוגן בסוכה. ולכן, כדאי מאוד שהאדם שלא יצא מהסוכה ללא צורך, כי כל רגע שאדם יושב בסוכה ומקיים מצוות עשה בסוכות ישבו שבעת ימים, כל רגע ורגע שאדם יושב בסוכה, וכל רגע שאדם נמצא מחוץ לסוכה ללא צורך, סתם הוא יוצא מהסוכה, אז הוא מבטל מצוות עשה שבסוכות ישבו שבעת ימים. אז כל יום, רגע ורגע שאדם נמצא בסוכה, הוא מקיים מצוות עשה דאורייתא, כן? בסוכות ישבו שבעת ימים. והתורה מצווה אותנו להיות שמח, ושמחת והיית אך שמח, ושמחתם לפני השם אלוהיכם.
כמה לשונות של שמחה מופיע בחג הזה. ואומרים לאדם, צא מדירת קבע ותיכנס לדירת ארעי, לאותם הקורות, העצים וכדומה. יש לו דירה, 4 חדרים, 5 חדרים, סלון, כן, כל מיני רהיטים וכדומה. אומרים לו, תעזוב את הכל, תצא מזה ותיכנס לדירת ארעי. כן? סוכה זה גימטריה 91, כמניין הוויה, אדנות, כן, זה סוכה. וגם צא, צא זה גם גימטריה 91, שאנחנו אומרים לאדם, תצא מדירת קבע, תיכנס לדירת ארעי. ואז התורה אומרת לך, והיית שמח ושמחת בחגיך, כן, איך אדם יכול להיות שמח כאשר הוא נמצא בדירה כזו של עצים, כן, וכדומה, וצריך להיות שמח. אלא הרמז הוא בזה שאדם שמסתפק במועט בעולם הזה, אז הוא יכול להיות שמח. אבל האדם שרודף אחרי מותרות, תענוגי העולם הזה, הוא לעולם לא יכול להיות שמח. יש לו מנה, רוצה 200, כן, אף פעם הוא לא יכול להיות שמח. איזו עשיר? השמח בחלקו. אתה שמח במה שיש לך, אז זה נקרא עשיר. כן, אז זה מלמד אותנו חג הסוכות, להסתפק במועט. כן, בעולם הזה, כמה שאדם מסתפק במועט את הדברים ההכרחיים ביותר, זה, אבל לא יותר מזה, לא ללכת לרדוף אחרי המותרות, שזה מוציא את האדם מן העולם, הקנאה, התאווה, כן, זה התאווה, זה המותרות של העולם, זה מוציאים את האדם מן העולם. אז דווקא שאדם יש לו את ההסתפקות במועט, אז הוא יכול להיות שמח. ואז הוא נקרא, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. לא מצאנו את הביטוי הזה, אזרח, רק במצוות סוכה. כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. מה זה אזרח? יש תעודת אזרחות, כן? יש לנו תעודת זהות, כן? אז זה מראה, מסמל, שאנחנו אזרחים של מדינת ישראל. יש כל מדינה ומדינה, יש לה את תעודת זהות שלה, וזה מורה שהאדם הזה הוא אזרח של המדינה הזו. יש גם אזרח של הקדוש ברוך הוא. כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. מי זה האזרח של הקדוש ברוך הוא? זה כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. אדם שמוכן לוותר על כל תענוגים של העולם הזה והמטרות של העולם הזה, ומוכן להסתפק במועט, הוא נקרא אזרח של הקדוש ברוך הוא. כל האזרח בישראל ישוב בסוכות, אדם שמוכן לוותר על כל המותרות של העולם הזה, הוא נקרא אזרח של הקדוש ברוך הוא. ולכן, שאומות העולם באו לבקש שכר, אמרו לקדוש ברוך הוא, כתוב לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא נותן ספר תורה בחיקו, ואומר כל מי שעסק בזה יבוא ויטול שכרו. כן? וביד באים אומות העולם ורוצים שכר. אז לכאורה, מה הטענה של אומות העולם? הרי הקדוש ברוך הוא אמר להם, אתם מוכנים לקבל את התורה? אמרו, לא מוכנים. כן, עכשיו שמחלקים את הצ'קים, אתם רוצים שכר? אז מה הטענה של אומות העולם? אבל הטענה של אומות העולם, שנכון, הם לא רצו את התורה. אבל למה לא כפית עליהם כמו שכפית על בני ישראל? על בני ישראל כפית והתעצבו בתחתית ההר, מלמד שכפה עליהם רק יגיגית, כפית עליהם. אז גם לנו אומרים אומות העולם, אם היית כופה אותנו, היינו מוכרחים לקבל את התורה, אז אם כן, למה לא כפית אותנו? אז זה הטענה של אומות העולם. והקדוש ברוך הוא, לכאורה, מתחשב בטענה שלהם. לא אומר להם, אתם שקרנים, אתם זה, מתחשב בטענה שלהם. אומר להם, טוב, אני אתן לכם מצווה אחת, ואם אתם תקיימו אותה, אז תקבלו שכר. ואיזה מצווה הקדוש ברוך הוא נתן להם? מצווה קלה, שאין בה הוצאות וכדומה, זה מצוות סוכה. ומיד הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מן הבדיקה, ובועטים בסוכה. אז המפרשים מסבירים, שמה, למה דווקא מצוות סוכה?
ראשית כל, שאי אפשר לשבת בסוכה מבחינת חום כזה גדול, גם עם ישראל פטורים, המצטער פטור מן הסוכה, אבל אנחנו יוצאים בבושת פנים, אומות העולם בעטו בסוכה, אז לכן הם בעטו בסוכה, הקדוש ברוך הוא נתן להם מצוות סוכה, למה דווקא מצוות סוכה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. מי שרוצה להיות אזרח של הקדוש ברוך הוא צריך לקיים מצוות סוכה. להבין שהעולם הזה ערי וצריך להסתפק במועט ולא לרדוף אחרי מותרות של העולם הזה. אומות העולם מקבלים את המצווה של הסוכה, והם, הקדוש ברוך הוא אומר להם, אתם צריכים להסתפק במועט, לא לרוץ אחרי מותרות של העולם הזה. אומות העולם בועטים בזה, הם לא מוכנים להסתפק במועט, הם לא מוכנים להרגיש שהעולם הזה ערי, כי כל התאוות שלהם וכל מה שהם עושים זה הכל התאוות של העולם הזה, אז לא מוכנים לקיים את מצוות סוכה. אז מלא רואים כל האזרח בישראל, הביטוי הזה שכל האזרח בישראל, זה מופיע דווקא במצוות סוכה. יש אזרחים של הקדוש ברוך הוא, כמו שיש אזרחי מדינת ישראל, אזרחי מדינת ארצות הברית וכדומה, יש גם אזרחים של הקדוש ברוך הוא. מי הם האזרחים של הקדוש ברוך הוא? אלה שמקיימים את המצוות סוכה, ויודעים את טעם המצווה שזה העולם הזה להרגיש אותו כעולם ערי, ולא כעולם קבע, כן? ולא לרדוף אחרי נוגה ומותרות העולם הזה, האדם הזה הוא נקרא אזרח של ברוך הוא. לכן התורה כתבה ביטוי מיוחד שאין בכל המצוות, ותמה, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. עם אלה כך צריך להתבונן ולהבין את המצוות הסוכה, ולדעת שההסתפקות בעולם הזה, כמה שאדם מסתפק בעולם הזה במועט, אז הוא הכי שמח, והוא יכול להיות שמח, ושמחת בחגיך, והייתך שמח, ושמחתם לפני השם אלוהיכם. מי זה? זה אותו אדם שמסתפק במועט. נאמר משהו מהפרשה כדי שלא... פסוק אומר, ראו אתה כי אני הוא ואין אלוקים עמדי. אני מחצי ואשפה. אומר, ראו אתה כי אני הוא ואין אלוקים עמדי, אני עמית והחיה, מחצי ואני ארפה ואין מידי מציל. אז מה זה ראו אתה כי אני? מה זה הפעמיים אני? אומר, יש אני במתן שיחר, ויש אני ביראת מאלוהיך, אני השם, כן? כבד אביך, אני השם. אז כן, יש אני השם בשכר, ויש אני השם בעונש, במידת הדין. אומר, ראו אתה כי אני הוא. אין שני אני, זה גם האני שנאמר באלוקים, זה רחמים. כן, ראו אתה כי אני ואין אלוהים עמדי, אין מידת הדין, הכל רחמים. אני עמית והחיה, מחצתי ואני ארפה. אפילו שיש לכאורה מכה וכדומה, אבל זה רפואה, כן, זה רק מידת הרחמים. לא יגורך רע, בשמיים אין רע. לא יורד רע משמיים, הכל זה לטובה. אז גם מידת הדין היא מידה טובה שמחצתי ואני ארפה, כן? אפילו מידת הדין היא הופכת להיות מידת הרחמים. אז זה שאומר הפסוק, ראו אתה כי אני הוא. אין פעמיים שם אלוקים ושם הוויה, אלא גם שם אלוקים, שזה מידת הדין, זה גם מידת הרחמים, כמחצתי ואני ארפה ואין מידת זה. שם יעזור שבאמת נזכה. שהחג הזה שבא לקראתנו לחיים טובים ושלום, נשאף ממנו חג האסיף, הוא נקרא חג האסיף, למה? אתה צריך לאסוף את השמחה לכל השנה כולה, ולהכניס את כל מה שרכשת בחודש אלול, בימים נוראים, להכניס את זה לסוכה, כי הצפנני בסוכו, אתה צריך שזה לא ילך לאיבוד, כן, כל הדברים הללו, הדרגות הגבוהות שרכשת אתמול ביום הכיפורים, היית בבחינת מלאכים, כן, שלא ילך לאיבוד, כל זה תדעי,
כי יצפנני בסוכות, אכניס את זה לסוכה, והסוכה היא מגן, והסוכה היא אור מקיף, שומרת על האדם, שומרת עלו, על כל מה שהוא רכש בימים עלינו. השם יעזור שבאמת נזכה שהחג הזה שבא לקראתנו חיים טובים שלום, נזכה לבניית בית המקדש, שנוכל לעלות לרגל, שלוש פעמים בשנה ייראה כל זוכה, פני אדון השם, כן, נזכה באמת לבניין בית המקדש, ולגאולה קרובה בימינו בקרוב, אמן.